לאן אנחנו הולכים, אביגדור? תראה, זאת הבעיה שאין כיוון, אין תחנה סופית. אף אחד לא הגדיר מה זה end game. וכשאין לך אופק, ואין לך כיוון, ואין תוכניות, אז זה הכל הופך דשדוש, זה הכל אלתורים. לא בצפון, לא בדרום ולא בשום כיוון אחר. בצפון חיזבאללה באופן שיטתי משמיד את הבתים ותשתיות. אתה מסתכל על יישובים כמו מנרה, מטולה, שלומי, זה פשוט לא נתפס מה לא נתפס שאיבדנו חבל ארץ כזה. חלק מהאנשים כבר לא יחזרו מעולם. אני פוגש חלקם כבר רוכשים בתים, אתה יודע, עוד פעם חוזרים לגדרה, חדרה, ולחלק לא יהיה לאן לחזור. גם שם אין שום תוכנית לשיקום, אין שום כתובת ברורה לאן ראשי רשויות, האנשים יכולים לפנות. אתה רואה שהאונייה בתוך ים סוער ללא כיוון. איבדו את הכיוון לחלוטין.